הרעיון השני שלנו הערב עם סולה, ערב טוב לך. ערב נפלא. לא הצלחתי לבטא את השם הראשון שלך. איך הוא? ספטייניה סולה, זה השם שלי. כן. עכשיו, כמו שציינתי מקודם, זה לא להערב. אני אשמח מאוד לבוא לאולפן. כן, ונשמע על מה את רוצה. כן. מה לערב? הערב אני אדבר יותר על מודעות עצמית וזוגיות. הרי כולנו, כל אחד מאיתנו רוצה זוגיות נפלאה, עם בן זוג, ילדים נחמדים, שיהיה ממש נחמד, אבל זה לא כך. לצערי יש הרבה מצבים של גירושים, מצבים של מריבות, רציחות, אלימות, גם בארץ, גם בעולם וגם בין עצמנו. עכשיו, מה שקורה, אנחנו צריכים ללמוד להיות טיפוס יותר מאוזן, אסרטיבי. אנחנו שומעים על זה די הרבה. עכשיו, כיוון שלא כל אחד מאיתנו טיפוס אסרטיבי ומאוזן, אנחנו נחלקים לשני טיפוסים עיקריים, שזה טיפוס אקטיבי או טיפוס פסיבי, כפי שאתם יכולים לראות כאן על הדף כן, עכשיו תגידי בבקשה, מה את עושה? מה עשית? כדי שזוגיות תהיה טובה. בוודאי. אני עושה גם מנחת סדנאות וגם מייעצת לאנשים, מטפלת בהם יותר נכון, לבוא ולמצוא את נקודות התורפה שלהם, איפה הם שם, הם יותר טיפוסים אקטיביים או טיפוסים פסיביים, כדי לאזן אותם בחיי יום-יום. אני מדריכה אותם בעצם. כן. זאת אומרת, זה מין פסיכולוגיה כזו. אפשר לציין שזה כאן כך, אבל זה מעבר לזה. מה זה אומר מעבר לזה? מעבר לזה, כי אני באה מנקודת מבט גם של הכל הוליסטי. למשל, אם יש איזו מחלה שהיא מחלה דמה, כמו פיתוח סכרת, למשל, במשך השנים. הסכרת הזאת יכולה לנבוע מתלות מסוים בבן הזוג. זה קורה בהחלט. מה, האישה או הגבר מקבלים סוכרת בגלל, מה זאת אומרת תלות? שתלות, נניח הבן זוג מאיים על האישה, אני אעזוב אותך עכשיו ואני מצאתי לי מישהי אחרת. כן. אנחנו יודעים את זה. אז האישה במשך הזמן, אני לא אומרת שזה תוך יום-יומיים, היא מפתחת לעצמה את הסוכרת, זה רק דוגמה. כן. עכשיו, היא פיתחה לעצמה איזו מחלה. אנחנו הולכים אל השורש של הבעיה. אנחנו מוצאים שהיא כביכול מסכנה, טיפוס פסיבי. אז הבן זוג שלו יגיד, מסכנה, היא עכשיו חולה, אני אשאר איתה. יש ילדים בבית, אז זה יותר מצב של תלות בבן הזוג. אנחנו לא חופשיים. אבל אז היא מבריאה עם בן הזוג נשאר. לא תמיד. כי היא תמיד תפעיל את המניפולציה הזו, אם היא לא תלמד איך להיות טיפוס מאוזן. פגש כבר פעם גבר או אישה שנהיו חולים בגלל האישה, בגלל הגבר, הגבר בגלל האישה? בוודאי. זה קורה לכל אחד מאיתנו, גם בבית וגם מחוץ לבית, עם קרובים, עם משפחה, עם עובדים שאנחנו עובדים איתם, אז בוודאי שזה קורה. ואיך את מרפאת אז? את עושה שלום בית או... אני לא מרפאת, אני עוזרת לאנשים להבין איפה הבעיה שאצלם. כן. כי תמיד אנחנו אומרים, הבן זוג שלי לא בסדר, הילד שלי הוא היפראקטיבי, מה אני אעשה? אני אעזור לו. אבל למעשה אני מלמדת את האנשים איך להתחבר על עצמם. מה זאת אומרת להתחבר על עצמם? זה. לראות איפה הם לא בסדר. לא בני הזוג, לא ילדים, אלא הם. אנחנו מגיעים בייעוץ, בהדרכה, איפה אנחנו כאינדיבידואל, יש לנו נקודות תורפה. תמיד אנחנו אשמים, ואף פעם לא השני. אני לא מציינת שהשם הוא לא האחר, אבל זה במידה והשני ירצה לעשות עבודה על עצמו, הוא יבוא בזמן שלו. אבל אנחנו כאן באים מנקודת הנחה, זה עזרה לאותו אדם שזקוק לעזרה. אז אנחנו יכולים תמיד לתקן את השני על ידי זה שנתקן את עצמנו? בוודאי שלא. אנחנו מתקנים קודם את עצמנו ולא מסתכלים על הצד השני. ואז מה יוצא לנו מזה? אנחנו יודעים מה לעשות במידה והצד השני מפעיל עלינו מניפולציה. אם תסתכל כאן על הטבלה הזו, אתה תראה שיש כאן טיפוס אקטיבי וטיפוס פסיבי. כן. יש לנו לפעמים, קורה לכל אחד מאיתנו, שמפעילים עלינו איזה משהו. נניח, פיטרו אותנו מעבודה. כן. אז אנחנו, למשל, אם אנחנו טיפוסים אקטיביים, אנחנו מתחילים לאיים.
לשבור דברים בבית, לטרוק דלתות, להרביץ לילדים. זה קורה. אם אנחנו עם טיפוס יותר פסיב, אנחנו מתחילים לבכות, להתקשר לחברה, לבכות לעצמית, פיטרו אותי וכדומה. כן. תגידי, מה הקשר לספירלת הזהב? כן, זה טוב שאתה מציין, כי ספירת הזהב זה מקום שבו מועברים סדנאות, טיפולים, הדרכות, אנחנו גם מעבירים הרצאות, זה המקום, כן. ומה עם מודעות עצמית, תגידי? מודעות עצמית זה חלק מהנושאים שמועברים בספירלת הזהב. יש גם נושאים כמו רייקי, רפלקסולוגיה, יש דברים כמו פנג שווי, שכולנו שמענו עליו לאחרונה, שחרורי חסימות אנרגטיות. מה זה מודעות עצמית? מה זאת אומרת? למה צריך להגיע? זה צריך להגיע לנו שאנחנו צריכים לשנות את עצמנו. כל הזמן אנחנו צריכים לשנות את עצמנו. נכון. את שינית את עצמך. קודם זה בא דרכי, ואחר כך אני עזרתי לאנשים, מי שרוצה, הוא בא ומקבל את העזרה לשנות את עצמו. ובן אדם יכול לשנות את עצמו? ודאי. איך? יש איזה טכניקה או יש? זה מה שאני עוזרת להם. איך? נניח אחד אוהב רק כסף ולבזבז, איך את יכולה לשנות אותו? במידה והוא רוצה להשתנות, רק במידה והצד השני רוצה לשתף פעולה איתי, רק אז אני יכולה לעזור לו. אני לא אדבר על הקיר. מי שרוצה לעבוד ולהשתנות, זה באמת עבודה קשה של לעבור אתגרים, לעבור משימות וכדומה. שינית כבר הרבה אנשים? מי שרוצה, כן. הרבה? הרבה. תודה רבה לך. תודה לכם.